אז מה קורה חברים? פה קווין ישראל בסרטון חדש. רציתי להגיד לכם שעשיתי סרטון ופתחתי אפילו את זה והעליתי קביעים ושיחקתי, אבל היה משהו לא טוב. הסרטון הקודם הוא היה רק אולי 3 דקות, אבל אני לא אעלה אותו כמובן. אז המטרה בסרטון להגיע ל-200 קביעים, 150, או אולי נגיע ל-200 ונפתח את ג'סי. והאחרון אני רוצה להגיע לשתי אלה. אז אני משחק עם הסקין החדש שיצא לי בכוכב אגדי. יש פה מישהו שקוראים לו אוקיי. אבל יש כאן הרבה רוסים. יאללה בוא נקפוץ ובום. ג'י ג'י. וואו, עוד 5 והשלמנו. וואו, זה היה קל. 444, נכון? כן. אוי, זה היה קל. כן, פתחנו עוד אחד. אנחנו נפתח את הקוד שנגיע לפה. אז נפתח עכשיו הכל. יש את הרגול יו, כל כך קרוב. חבר'ה, יאללה בוא נקנה. סתם. קרה לכם? אוקיי, אנחנו ממש קרובים לקנות. כן, אנחנו נשיג גם את פוקו, חברים. אנחנו נשיג גם את פוקו. וכן, אנחנו נשיג את פוקו. אחר כך את ג'קי. אז יאללה. תגידו לי עכשיו בתגובות איזה דמות לפתוח. ברוק או פארל, אני חושב ברוק. מה זה? אימא? נראה לי כאילו היא כתבה באנגלית אבל בעברית. זה קשה לי להסביר, אתם בטח מבינים אותי. לא, זה לא קורה לי. יש. וואי, כמעט מתתי. איך כבר מקום 50, מה אני רואה? יואו, איזה כיף זה היה. יונדיים. זה לא סוג של רכב יונדיים? יונדאי. יש לנו יונדאי. והכל מכריע. אומייגאד, עוד אל פרימו. מה? אוי, זה דקות הזה. ג'י ג'י. איזה צחון. וואו, ועוד 15. אוקיי, בוא נפתח. נדיר. really ניגר. אוקיי, בוא נפתח את זה. 350 קרדיט חומה. וקיבלנו ג'סי 2 מתוך 10 מסוג נדיר. וגם אותו, וואו, 2 דמות ברצף, זה כיף. ונשאר עכשיו את ג'קי. אוקיי חבר'ה, קיבלנו עכשיו עוד פלוס 2 דמויות. עכשיו יש לי 7 מתוך 4.
וואו, מלא. איזה טוב אני. אוקיי, בואו נגיע לראות קבוצות. בואו נשחק עם פלסטיק. אבל אנחנו נשחק בכדור בעולם. לא טוב, ניקו איתנו. היא סבבה. וואי, טובה, היא טובה. היא יורה ככה. וואו, סקלו זה רחוק. אני יודע שהיא יורה ככה, אבל אני איזה חושב יורה ככה בסרטונים. בלונדלבלום. אולי הסרטון הזה היום יהיה ארוך במיוחד. אני חושב. זה חמור. ועכשיו נשחק עם פוקו. יאללה חברים. יש לי את הנפל איתום. אני מכיר את פוקו, הוא לא טוב במיוחד, אבל הוא יכול לגבר לי מהר. וזה לא ביט, כמעט הרגתי אותה. יאללה, פשוט בוא נפרוט, זה לא חכם, אבל נפרוט. אומייגאד. איזה טוב, איזה טובים הקבוצה שלי. מה הוא עושה? עוד שאנחנו מגיעים ל-200 ויום. אני לא רוצה כל כך לשדרג את הבראולרים עכשיו. כי שמעו, אני יכול אולי רק לשדרג את... אני לא רוצה לפתוח את דרי לשבע, כי אני רוצה לקבל דמויות. כי בשבע אנחנו נקבל הרוב גאדג'טים ולא דמויות. בוא נשחק עם דרי. אבל פעם נשחק בזוג. יאללה. MZT סבבה. וואו, אני הורגת שתי מחלק. לא משנה, ביי. אומייגאד, הצלחתי להרוג אותה. בואי נחמוד, אין לך לאן לברוח. יש. בינתיים שתי קבוצות מתו. אוי, לא. יו, מה קורה כאן, חבר'ה? מה קורה פה? ג'י. וואו, זה המשחק הכי טוב שלי, נראה לי. למה עשיתי סמייל לעצמי? טוב, לא נורא, ונראה לי עלינו. כן, עלינו. יואו, וכמעט עלינו טיר, חבר'ה. יאללה, בואו נפתח את אירועי קבוצות. אירועי קהילה ב300 גביעים, ואז אנחנו נפתח את כל אירועי גביע. יוצאים מפות אני לא כל כך אוהב, כי לא מרוויחים בגביעים. וזה לא ממש... כאילו, אין לי כל כך לדבר. טוב, בואו נשחק עכשיו ניטה. יאללה, בואו נעשה סול. אני רק רוצה להגיד, אולי בסרטון הבא אני לא אדבר. יש כאן ערבי? אין בעיה. הוא הולך למות.
אני הכי טוב עם ניטה. יש כאן את הזה שלו, אז בוא נלך, הנה. יפי, לא נתפסתי בהם. ניטה! ויש עוד 3 בראולרים. הנה ערבי, אתה תנצח. יופי, אני הרסתי אותי. יש, הדובי שלי ניצח. למה עשיתי עזוב? רצף ניצחונות, וואי, 11 ניצחונות ברצף. אוקיי, קיבלנו? נדיר? למה רק נדיר, יואו? לא, רק משהו. יופי. יואו חבר'ה, היום אנחנו נגיע ל-250 גביעים ונעצור את הסרטון כי אני חייב להגיע לקווסטים עונתיים. אז בוא נשתמש בדמות גבוהה כדי שאני אעלה איתה הרבה גביעים. חייבים להגיע את זה, יאללה בוא נעשה שוד. אני לא יודע מה זה שוד, אבל ננסה. אני לא יודע מה צריך לעשות כאן. אני צריך לקרוא את ההוראות בעולמות שאני לא יודע. אני צריך לעשות. יש שירות לפתיחת הכספת. צריכים להרוס את הבנתי. טוב, זה הולך להיות כאן יותר ממה שמחשבתי. רצינות, מה הוא עושה? איזה דיביל. וואו, אלה פה, לפה. קולות האלה מצחיקים אותי. ג'י, וואי, זה המשחק טוב. כן, נוקאוט, מה זה? הביסו את קבוצת היריבה בתחרות הנוקאוט הטוב מבין 3. 3 נגיד 3. אוקיי. שיפסידו אישורו מחוץ לתחרות. הבנתי. בוא נגיד שלא יגיד מישהו, הוא כבר לא יהיה במשחק. רק בראונד השני והשלישי. והרביעי נראה לי. שיהיה. בוא נראה, אני צודק. כן. סבבה. אני חושב שדריל טוב במוד הזה, אני לא יודע. לא חבר'ה, הם נראים טובים. כאחד חוסל, כי הוא לא במשחק. ג'י. צריך לנצח ב3 ראונדים. יאללה, מה? ניצחנו, איפה? בוא נראה כמה גביעים מקבלים. נראה לי 8. כן, 8. יאללה חבר'ה, עוד ניצחון אחד, אנחנו משיגים את 250 גביעים. ותגביעים לנצח את זה, גבי גבות. איי. ג'י. טוב, בוא נעשה את זה מהר עם גרועים. בוא הנה, חדלות, ועשה ג'י. look at the piece of cake. יופי. סוף אני יותר 50 גביעים. יאללה, בוא נפתח. אימא'לה, נבלתי.
יו, נשבע נבלתי, חשבתי שאין כלום. וואי, כמה משימות, חבר'ה. וואו, אימא'לה, איזה משימות. טוב, עכשיו בוא נשלים. חכו רגע, אני חושב... כן. לא, דקה. אתם יודעים מה? אנחנו נביא ססון מהאוהבים עם שלי, אבל אני רוצה לעשות פה עוד משהו. הנה, לשחק, לגרום נזק בהיקף של 160,000 נקודות בכמה שחקנים. בוא נעשה אזור חם, לא שיחקתי בזה. איפה אזור חם? אין אזור חם. אני אעשה בזוג. יאללה. צריכים לגרום 160 נקודות. אהה. מלא, הם טובים, הם טובים. אוי לא, לא טוב בכלל, חבר'ה. מה? כמה אחרי? אתה יודע שעזרת לי? לא מאמין! יואו, אם אתה לא... יופי. וואו, מה זה? ניצחו ב5 קרבות, ניצחו ב10 קרבות ב15, לגרום נזק בהיקף. מה? אומיי. אוקיי, בואו אני הולך לקבל יותר מדי, נראה לי אנחנו נגיע לטיר הזה. זה לא יודע אפילו, אנחנו נקבל בקיצור הרבה, אבל הרבה קווסטים. אני הולך להשלים את המשימות, אז מקווה שנהנתם. תנו לייק, תנו סאב, תפעילו פעם כדי לקבל כל יום מטרה של הסרטון, ותנו תגובה במה נשחק ובאיזה דמות ומה אני אעשה בערוץ, לא רק בול סטארס. אז יאללה, תנו לייק ויאללה, ביי.